הקופסה השלישית של דיוויד בוי, רק אתם ממש לא יכולים לקרות בלי לדעת איך היא נראית. החלטתי להראות לכם, רק בגלל זה. אז כן, בואו נראה מה יש לנו בפנים. ככה היא נראית, יש לנו פה נייר שמראה את האלבומים. אפשר לשים את זה בצד. פותחים, והנה האלבומים נמצאים פה, הספר כאן. בואו נתחיל עם הספר, כמו גם הקופסות האחרות, גם הספר הזה. מאוד מאוד מושקע. הרבה מאוד טקסטים, אני מעביר מאוד מהר. הרבה הסברים, רעיונות, ועוד ועוד ועוד. למי שיש קצת זמן פנוי, יכול ממש לשבת ולעבור על הכל. זה הספר שמקבלים. ככה, אז הנה אלבומים. לא, אחלה עטיפה. האלבומים באים, בדרך כלל מצורף עליהם איזה חתיכת נייר. כל האלבומים באים בעצם כמו בתקליט המקורי, אני לא הכנסתי את זה פנים, אבל זה אמור להיכנס לתוך זה. הירו זה מפורסם. הנה. אתם רואים, האלבומים מגיעים בתוך זה בעצם. מרגש. זה מין בונוס שהביאו, הירוז, בשפה הגרמנית או הבלגית, אני כבר לא מבדיל בין כולם. משעשע, משעשע. יש פה... וואו, תראו את זה. פן קלאב. מרגש. אלבום בהופעה חיה, אחלה אלבום. והרימאסטר שלו, הם קופסאות האלה, תמיד מוצאים את המקורי, רימאסטר 2017, כאילו עם סאונד יותר משובח. אני לא כל כך מתלהב מכל הרימאסטרים האלה, אבל וואלה, אספנים, גם פה עשו אותו דבר עם האלבום הזה. אחד ההוצאה המקורית, אחד 2017. כאן יש את Ashes to Ashes המפורסם. כולם מקבלים פה איזה משהו ככה, כמו בתקליט המקורי בעצם, שזה הגיע ככה לדיסק בתוך השרוול, שאתם אוהבים לומר. והאלבום האחרון זה כרגיל מצורף אלבום בונוסים, קטעים נדירים, גרסאות של הסינגלים מקוצרות יותר ועוד כהנה וכהנה. אז זה מין אלבום כפול, וזהו ממש בקצרה הקופסה השלישית של דיוויד בואי.